אנחנו בפסטיבל צופר השני, פסטיבל ירושלמי לקולנוע ניסיוני. הפעם זה קורה בסאבלט, ברב חן. כשנכנסנו לפה קיבלנו המון נוסטלגיות, כי ראינו פה את כל הסרטים הראשונים בתור ילדים. יש בפסטיבל מלא דברים טובים, יש תחרות בינלאומית, ויש סרט של שלומי אלקבץ, ויש וידאו ארט יפני ומלא סרטים מכל מקום בעולם, וגם לא מעט מישראל. הערב זה ערב הפתיחה של הפסטיבל, אנחנו נורא נרגשים, אנחנו מארחים את הראש אואר, שמשתלטים פה על המתחם של הדלטליסטים. אנחנו קולקטיב ירושלמי שמוציא מוזיקה, שמנסה לייצר את מה שקורה עכשיו ולהוציא את זה. אנחנו כאן בפסטיבל צופר, שקורה ברב חן, שהפך להיות איזשהו מוסד תרבות רגעי, שאי אפשר לדעת כמה זמן הוא יקרה, וזה אופייני לירושלים. אנחנו הוזמנו לנגן פה היום בצופר, לשים מוזיקה בין לבין הסרטים. אנחנו הפסקול החיצוני של הקולנוע שלהם. כיף לחזור כל שנה לירושלים ולחפש מקום חדש לפסטיבל הזה בעיר שגדלנו בה. נראה לי שאין מקום אחר שהייתי מדמיין את הפסטיבל הזה חוץ מירושלים. התרבות פה היא יותר בועטת ואמיצה מכל עיר אחרת.